יותר, הפודקאסטים של ישראל. אני לא יכול, אני כועס מדי בשביל לעשות את הפתיח היום. תעשה אתה. אני לא טוב. תעשה, נעשה ביחד. נכנסים לפינות! תהיה לי הרמוניה. אוי פאפוי, לא משנה. בוקר טוב, מתן פרץ. בוקר אור הספני, מה שלום? בוקר טוב לכל מאזיננו, שומנו, רואינו, אהובנו. כן. קהילת נכנסים לפינות. הקהילה הכי פסיכוטית, מאז הצבא של אבי אבו רובי. כן, חברים יקרים. אין מילים. כאילו, אין מילים. אני אשתף אתכם, אני אשתף אותם. תשתף אותם. אני אשתף אותם, כי חשוב. נכון. זה פשוט כל הזמן מסתיר לי את הפנים, ואתם כאילו לא אכפת לכם. בוא נסתיר את הפנים של מתן כמה שיותר, עם הסטנד של הזה. כל מי שלא רואה אותנו ביוטיוב, מתן רב פה עם המיקרופון. וואי, סליחה. לפני שנעשה את הדיסקלמר והכל, אני חייב, כי זה בוהר בי. גם אתה תוריד, זה מסתיר לך את הפנים גם. בסדר. אוקיי, זה פודקאסט. בכל מקרה, לפני שמתחילים את כל הפודקאסט וזה, באמת, נתחיל במילה תודה. ואני אסביר למה אני אומר תודה. זה אחד מהפרויקטים, עבורי לפחות, אני בטוח שאתה תסכים איתי ותיקח את זה גם ללבך, שלא תכננו, לא אמרנו, עושים את הפודקאסט בשביל להיות יותר מפורסמים, עושים את הפודקאסט בשביל לקבל יותר צפיות, עושים את הפודקאסט בשביל להצליח יותר. הכי לא תכננו. זה אחד הפרויקטים שפשוט עשינו בשביל עצמנו. נכון. זה היה פשוט להגיע, אמרנו, יאללה, חייבים, בא לנו קצת משהו יותר אותנטי, משהו יותר טבעי, משהו, מקום לפרוק בו את, את המחשבות, הדעות, באמת מתוך הומור וסטירה, זה לא סתם רשום בדיסקלמר, וזה לא סתם התורה שלנו. ולא סתם ישראל בידור גנבו את הדיסקלמר הזה, כי הוא מעולה, כי הוא בא מהלב. ובאמת, נחשפנו לנו לנתונים, במקרה, אחת מהצוות פה, של עוד יותר ועדיו, גולן, שכחתי את שמה, היא תרצח אותי אם היא תשמע את הפרק הזה. גולן המדהימה. גולן המדהימה, עם המאזינה גבוהה. גולן, עשה לה כמו גל זהבי, אוקיי. המספרים לא מעניינים כמו העובדה ששים לב מתן, והמספרים עצומים, כן, זה בעשרות אלפים ומאות אלפים. העובדה ש90% מלווים אותנו לאורך כל הפרק, זאת אומרת, שומעים את הפרסומת של הסוף. יואו. אני לא שמעת פרסומת שעזור, סתם. אתה יודע מה, וואי, זה מטורף. זה מטורף בעיניי. הרבה אנשים בזמן האחרון אמרו לי, קיבלתי הרבה הודעות באינסטגרם גם, שאנשים שאמרו לי שכאילו, אני שומע את הפודקאסטים שלכם, עכשיו מה הקטע, הם לא שומעים אותם כאילו, הם שומעים אחד. הם שומעים כאילו, פודקאסט, כאילו שומעים כמה, תבין, ואז זה רץ להם בספוטיפיי, או איפה שהם לא מאזינים לזה, בכל שאר המקומות. זה מטורף. וזה רץ להם כאילו, הנה מקום שני. הנה, המקום השני שלנו, המקסימה שהגיע. אז הם שומעים את זה ממש כאילו פרק אחרי פרק אחרי פרק. זה מטורף. אנשים שומעים, יש פרקים ששומעים כמה פעמים. זה לא נורמלי בעיניי. וזה הזמן להגיד לכם תודה ענקית. אנחנו לא עושים את זה בשביל הדבר הזה, אבל אין ספק שזה מרים את המצב רוח, וזה לא יהיה הפרק האחרון. ואנחנו באמת באמת שמחים שליאל פה, כדי לשמוע שהנתונים שלנו הם הכי טובים בעוד יותר. זה סופר חשוב לנו, שהיא תדע שיש פה... וואו! תשמעו את זה בהקלטה, כאילו? לא, אז ליאל אמרה, אתם חבר'ה, אתם צודקים. אתם גורמים לי לצניעות מהסיטואציה, זה מה שליאל אמרה, ואנחנו מודים לה על זה. בוא נמשיך. טוב, הגיע הזמן לדיסקליימר שלנו. נכון, ואז נתחיל לפתוח פה על כולם. ואז נתחיל לפתוח על כולם. למה אני באתי כועס היום על הפקקים? אתה רוצה להגיד את ההופעות שלך לפני? כן, בוא נגיד את ההופעות שלי לפני. ההופעה שלי ביום חמישי, ביום שיצא הפודקאסט, כבר סולד אאוט, חבר'ה, הכל טוב. מוצאי שבת, נתניה, היכל דורטמונד, נשארו איזה 5 כרטיסים, אני מקווה שעד ש... ושתיים הוא מחלק לחיילים, אז לשלוח לו הודעה. סתם אומר שטויות. למה? זה לא דרכי כבר, זהו, יש לי סוכן, אחי, נגמר. נגמר, אני ביג, אחי. איזה פסה. איך תל ראשון אומר? מתן, אתה ביג, אחי. איזה פסה. ויש לי ב-27 לשלישי בירושלים. מה לניסינו? בפטריקס ירושלים, אבל מה שבאמת באמת חשוב, באמת באמת חשוב, זה שב-25 לרביעי, אני הולך לצלם את הספיישל סטנדאפ המצולם שלי, אחי. זה קורה אחת לאיזה חודש, לא? לא. אני לא מדבר איתך על הופעה מצולמת שכאילו אם יצא איזה אילתור או משהו. ספיישל, ספיישל, מצולם, כל הקטעים הכי גדולים שלי. מתי אפשר לבוא ולהרוס לך מהקהל? זה ב-25 לרביעי בתיאטרון חולון, יום העצמאות. זה הולך להיות. אשכרה. ספיישל יום העצמאות, משהו מטורף. אני היינו באולם לפני כמה ימים, אני ואורי הצלם שלי, ואנחנו הולכים לעשות 4 מצלמות, והולך להיות כאילו ספיישל ספיישל, פר אקסלנס, כמו שאתם רואים ביוטיוב של יונתן ברק וכאלה וזה, הולך להיות ספיישל מצולם, איזה דוגמה נתתי, דייב שפל, אוקיי, סבבה, אנשים כאלה, אוקיי,
זה חבל, לא שיש משהו נגד יונתן ברק, הפרה עליו, אבל ספשייל מצולם, שאני הולך לתת בו שעה, לא חצי שעה כמו שהוצאתי לו. כל זה עולה, כל השעה עולה. כל השעה הזאת, אני הולך לנסתם לעשות יותר, אני הולך לעשות שעה וחצי, כמה שיהיה, אבל מתוכם יעלו 50 דקות עד שעה של ספשייל מצולם, אז מי שרוצה להיות חלק מהדבר הזה, ב-25 לרביעי, תיאטרון חולון, כרטיסים במתן פרץ COIL, או בביו, באינסטגרם, בפייסבוק. תוכלו גם לפנות אליי, אני אסדר אתכם. לגמרי, ליאל גם מפרסם את ההופעות שלי לפעמים, כן. יאללה. טוב, אז חברים יקרים, הפודקאסט הזה הוא פודקאסט סטירי והומוריסטי, בו אנו נותנים ביטוי סטירי מתוך הומור בלבד לאירועים שונים כדי לבדר בלבד. אין לנו שום כוונה להזיק, אין לנו שום כוונה לפגוע, אלא רק להציג את המציאות והדעות שלנו מתוך הומור וסטירה. מתוך הומור וסטירה. נכון. אם מאזין או מאזינה שומע או שומעת, נפגע בדרך כלשהי מדברנו, זאת לא הייתה כוונתנו. אנחנו מתנצלים, זאת לא הייתה הכוונה. נכון. וכמו ששמתם לב, ישרתי מבט. כי לא קראתי את הטקסט, כי זה דיסקליימר שאנחנו כתבנו. הוא יודע אותו בעל פה. חיים. פפה. טוב, ברוכים הבאים לעדכונים של שת"פ ממבט ראשון. I wanna know what love is. Na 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 na. I want you to show me. I wanna feel what love is. טוב, יאללה, מתן לי. No, I can show me. הוא פרג את כל הכעס בבוקר, מתן, תספר לי, אתה יודע מה, לפני. כן. איך היה הבוקר בכבישים? מזעזע. מזעזע. מדינת ישראל, אני חושב שמדינת ישראל צריכים לסגור את המדינה, לאיזה כמה חודשים, לסגור את המדינה. סדר אותה שנייה. לסגור, לשלוח את כולם כזה ללונפש, כמו שעושים שיפוצים, כמו שעושים שיפוצים בבתים. תגיד, חבר'ה, כל מדינת ישראל קיבלה שבוע, חודשיים, קיבלה ביד לבחירתכם, אוקיי, כולם מתאריך זה, התאריך זה, לא להיות במדינה. לשבור הכל, לבנות מחדש. די, די, אני לא, די, אני לא יכול, אחי. אני לא הגיוני. אני לא יכול, אחי. אני יצאתי היום מהבית ברבע ל-10, והגעתי לפה ב-11:10. זה נראה לך הגיוני? אני גר בחולון, אני לא גר בדימונה. למה זה לקח כל כך הרבה זמן, אחי? אני פשוט עומד באיילון, אחי. עומד! פאקינג עומד! עם האוטו שלי! ולא קורה כלום! ולא קורה שום דבר! ואני כאילו, מה? מה קורה? מה? למה? מה זה? לא קורה, זה מה שאמרת. וואי, אלוהים שישמור אותי! וואי, זה גמר אותי. זה גמר אותי. אז זה הזמן להגיד לך שיהודה לוי ודנה פרידר בתחילתו של קשר זוגי. מזל טוב, בהצלחה. כן, מזל טוב, חבר'ה. יהודה לוי הולך להיות המלכה של המרוץ למיליון. נכון, ראית שרון שחר, רון שחר. רון שחר. רון שחר. רון שחר, ראינו אותו על העובדה שהוא כבר לא הולך להיות זה, והוא אמר שהוא פגוע, והוא נורא נפגע מזה. שאל אותו, מה עשית? אמר לה, בכיתי, מה עשיתי? מה עשיתי? מה הוא יכול לעשות? הלכתי לדפוק את הראש בפלורנטין, מה עשיתי? בכיתי את חיי, אבל יהודה לוי כל הכבוד, מגניב, מגניב יהודה לוי. מגניב, ומילה טובה לרון שחר שלקח את הפרויקט הזה על גבו שנים ארוכות, ועשה את זה במקצועיות רבה, ואני מאמין שהגיעו עוד הזדמנויות, ואין מה לעשות. מגיע לו שיגיע לו משהו טוב. שני גולשטיין, חברה שלך. חיים שלי בלב, שני גולשטיין. פגשתי את הבן זוג שלה, עומרי יניב. אז זה לא שטאפ. הם באו להופעה שלי, ופגשתי אותו, ומסתבר שאני מכיר אותו. כן, אני כאילו רואה אותו, אני כזה, אחי, אנחנו, אמר לי, כן. הכי גבר בארץ, באמת, הם זוג יפה, הם שניהם גבוהים כאלה, חתיכים כאלה. לא להסתובב איתם. לא. אתה מרגיש נמוך ומכוער כשאתה מסתובב איתם, חד משמעית אחי, הם באמת זוג יפה וחמוד וזה נראה כאילו מה, אתה יודע, להסתכל עליהם מהצד על האינטראקציה ביניהם, זה הכי מתוק שיש, אתה יודע, לראות זוג שהם כזה בהתחלה שכזה, אני עדיין לא יודע שאת חולת נפש, יש חמידות כזאת שכזה, ואני מת על זה, אני חולה על זה. זה מקסים. לא, הם מדהימים, אני באמת, הם הזוג הכי חמוד שצא לראות לאחרונה. חוץ מליאל אלי והבן זוג שלה, בסדר? סבבה. חוץ מהם, הם הזוג הכי חמוד. יש לנו פה קטגור על הראש. כן, כן. ליאל פה עם חבר שלה. אגב, מי שלא יודע מי זה בן זוג של ליאל אלי, שיסתכל ב-900 פוסטים האחרונים שלה באינסטגרם, ואתם יכולים לראות, אוקיי, זה... היא מעלה 6 פוסטים ביום, לדעתי. בזמן האחרון, מתוכם 3 בחול. אז שימו לב שאתם עוקבים. כן, פלירטות מקסים. אני לא לוקח אחריות על האייטם הזה, זה לא הייתי רושם. אוי, זה כל כך אייטם של קרן, נכון קרן? זה אייטם של קרן, כן. פלירטות מקסים בין מאי מולר, הנציגה הבריטית ל... מפריעה לי באוזניות. פלירטות מקסים בין מאי מולר, הנציגה הבריטית לאירוויזיון, לנועה קירל. אומייגאד, אני אוהבת בה, וכזה בוא נלך למסעדה, וקרן כזה, אין לי כלום בחיים חוץ מזה.
אוקיי, בואו נמשיך. אבל לטובת כל אלה שזה כן מעניין אותם, אז היה פלירטוט. היה פלירטוט. הם הלכו לשבת במסעדה ביחד, באירוויזיון, שזה מדהים, כי בינתיים יוניקורן צונח בסקרים. שים לב. כן. תפנית. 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 התאומות, שקיבלו הצעה ביחד, התחתנו, עשו הכל ביחד. נכון. הדר קראקו, ילדה בן. הדר קראקו, כן. לפני נוי. נכון. זה לא היה ביחד. הם רצו ללדת ביחד, אבל הם לא מבינות שלא ככה ביולוגיה עובדת. וזה כיף לראות שפתאום המציאות תפחה על פניהן. שלא משנה כמה אתם מוזרות בלהתחתן ביחד, להיכנס להיריון ביחד. מי מתכנן להיכנס להיריון ביחד? יא ווירדו. זוג. אחי, זה מוזר. לא, זוג. מצטלמות עם בטן. בסדר, יופי. תודה לאן שלו. מזל טוב. מזל טוב, זה הכי חשוב. מזל טוב, זה הכי חשוב. מזל טוב על הולדת הבן, מזל טוב. נכון, ועכשיו נוי כזה, כלבה הזאת. סיכמנו משהו והיא לא עמדה בזה. החוצה! יפה, אז מזל טוב לאדר קראקו, חיים שלי. ילד ראשון גם, מרגש. לגמרי. טוב. יאללה. אין הרבה נושאים, מזל שיש הרבה נושאים מאזינים. ומתן, אני מקווה שהכנת לנו סיפור רבה טוב, כי הכנסתי את זה כפינה קבועה. אה, באמת? וואו, וואו. לאור ההצלחה. לאור ההצלחה. תשמע, יש לזה 200 ומשהו אלף צפיות בטיקטוק, אחי. אחי, לא אמרתי, לאור ההצלחה. מתפוצץ עולם, יעני. לאור ההצלחה. וזה מצחיק, כי התגובות בטיקטוק נעות בין, זה הדבר הכי מצחיק שאומרתי בחיים שלי, בין, אני לא מבין למה הם צוחקים. זה כאילו אין באמצע. זה כאילו או אנשים שבחו מזה וראו את זה 40 פעם ברצף, או אנשים שכזה, לא מאוד מצחיק. ואז אתה מבין, אלה הילדים הקטנים, הם לא מבינים עדיין. מה זה? טוב, אחרי מאבק משפטי ארוך, שר פיטנס סוגרת את כל הסניפים שלה. שמעתי על זה, ראיתי את זה. לא ניכנס לזה יותר מדי. אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל זה כאילו, זה מבאס רצח. שמשהו קצת, אתה יודע, הרבה פעמים בעלי עסקים ואנשים מפורסמים חוטפים אש בעקבות ניהול עסק שכנראה היה שגוי והביא אותם לתוצאה מסוימת. שר פיטנס, חשוב לציין לכל אותם אנשים שימהרו להגיב, היא לא אדם רע. פשוט, בן אדם שניהל עסק, שכנראה העסק ומי שניהל אותו לעומק לא עשה את החישובים הנכונים, והעסק הגיע לאיזשהו מצב שהוא לא יכול להמשיך להתקיים. המתאמנות של שר פיטנס קיבלו הודעה מראש שיזוקו על חודש מרץ, זאת אומרת, אני מניח שהיא נלחמה על זה והבינה את הסיטואציה, והכריזה על הליך שנקרא פשיטת רגל, שהוא הליך שעסק גדול נכנס לקשיים כלכליים, יוצר פשיטת רגל, ומה שנקרא, סוגר את חובותיו בהליך שנשאר פשיטת רגל. אני חושב ששר פיטנס, העסק כבר התרסק בקורונה. כמובן. עכשיו זה פשוט קרה פיזית. אגב, מכוני כושר בכלל, אני זוכר שלפני, נגיד, 10 שנים מהיום, מכוני כושר היו עולים כמנוי 1,000 שקלים ו-800 שקלים. היום המחירים של מכוני כושר מגיעים ל-100 שקלים ו-300 שקלים לכל זה, זה מה שאני שומע. אני לא יודע, אני כבר לא מתאמן, אבל... לא, אני חושב שהמחירים, כל הזמן בתזוזה, שזה תלוי בה, אתה יודע, זה תלוי בחדר כושר שאתה נמצא בו, פתאום יש לואו-קוסט, פתאום יש זה, פתאום יש כל מיני, אתה יודע, לא נגיד סתם מותגים, אבל כן, זה מאוד תלוי איפה אתה מתאמן, ואיזה מקום בארץ אתה מתאמן, אתה יודע, אם זה רשת או שזה סתם חדר כושר זה, אבל... נאחל בהצלחה. בהצלחה. אנחנו אף פעם לא שמחים לעד שמישהו... חס ושלום, היא יזמית והיא תמצא את הדבר הבא שלה והיא מדהימה ושאלה בהצלחה ולא נורא, כאילו לא נורא. כן, קורה, אבל מה נעשה? נאחל לה בהצלחה, זה מה שיש לנו לעשות. חיים טופול, כוכב סלח שבתי וכנה על הגג. נה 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 מה התחלנו אחד על השני? לא, חס ושלום, חס ושלום. אפשר. חס ושלום. אני אשמח. נפטר בגיל 87. אני מחזיר מנחית. חיים טופול. אני חושב שהוא היווה סמל. חד משמעית, הוא סמל תרבות. סמל תרבות ענקי. זה מדהים. שנפרד מאיתנו בשבוע שחלף. וואי, אבא שלי הכריח אותי לראות סלח שבתי. אני חושב שגם הראו לנו את זה בבית ספר. הראו לנו את זה. את ההצגה כנר על הגג לקחו אותנו בבית ספר. נכון. וסלח שבתי גם הראו לנו בטלוויזיה. בית ספר, זה היה טלוויזיות שמנות כאלה. וואי, הטלוויזיה עם התחת, עם הבודי. זוכר הטלוויזיה עם הבודי? אלה שזה כזה, פה יש מסך והטלוויזיה מתחילה. אפרופו טלוויזיה עם הבודי, ליאל הגיע לבית זה, וצילמה את המסך של המחשב שהיא שיחקה בו. וואי. איזה עוקב אני, איזה עוקב אני. תהי קשובה, אנחנו כל פעם נזרוק משהו בצליחה. יש שאלות בסוף. בדוק. זה הזמן להגיד שלגל זהבי יש פודקאסט חדש. כן, גל זהבי, גל זהבי. כי אני מרגיש את הקינה שלו, כבר שוטפת אותי. יש לו פודקאסט חדש שנקרא יוצרי הדור, עלה אתמול הפרק הראשון, האזנתי לו בדרך לפה, כי היה לי פאקינג שעה וחצי! להיות בפקקים!
אז גיא שלח, אז תאזין בינתיים לפודקאסט של גל זהבי, ואני אגיד, תודה מה, אוקיי, מה יש לי לעשות, סבבה, יאללה, האזנתי לפודקאסט, אחלה פודקאסט מצחיק ומגניב, עם הבחורה שנמצאת איתו, רותם ויינשטוק, אז מגניב, יש להם כימיה ממש מגניבה, אני שמעתי את הפרק הראשון, מצחיק, מגניב, גלוש, מגיע לך את כל הפרגון שבעולם, למרות שאתה כפוי טובה ונדחף, יאללה, בוא נמשיך. יהודה לוי. כן, כן, דיברנו על זה. השיר של האירוויזיון. ליאל אלי הפודקאסט, גם פודקאסט מעולה ונהדר. היא מביאה אורחים. כל פעם שאנחנו שם. כן, היא מביאה אורחים מפתיעים. פעם אחרונה שהיינו שם קיבלתי איומים מרצח. היה כיף גדול מאוד להיות חלק מהדבר הזה. השיר של האירוויזיון, יוניקורן, סלחו לי. רגע, בוא נדבר על כל הדבר הזה. אוקיי. כי וואלה, יש דברים טובים. הקליפ למשל. כן. הקליפ מעולה. יפה, אם אתה מדבר על שיר ואתה קודם כל מזכיר את הקליפ, זה כבר אומר משהו על השיר. אני לא חושב שהשיר לא טוב. אחי, אני אוהב את נועה קירל, עכשיו יבואו עליי. לא, אנחנו מנהלים דיון, חבר. אני אוהב את נועה קירל. לדעתי היא מוכשרת בטירוף, אנחנו גם פרגנו לה פה לפני ההופעה שלה. לא, אתה לא צריך להגיד כמה חווים את נועה קירל, כל מי שמאזין לפודקאסט. צרופים עליה, אלופה, אם אי פעם מישהי תפרוץ בארצות הברית מישראל, זאת נועה קירל וגל גדות. אוקיי, אלה הבחורות, סבבה? גל גדות דיברת על זה. השארנו קו, השיר יוניקורן הוא פח של זבל עולה באש, אין מה לעשות. אני לא מסכים איתך. ומה שמעצבן אותי זה הצביעות, כי שחררו את הפנמנל, פנמנל, שנשמע כמו פאקינג פרסומת לטמפונים, אוקיי? וכל התגובות שם, איזה מדהימה, איזה אלופה, הרגשתי כאילו שמנה העלתה תמונה בביקיני, כי כל התגובות הן פרגון אגרסיבי, שכאילו כל הכבוד, אבל אין אף אחד שיכול לבוא ולהגיד, זה כאילו, זה בגדי המלך החדשים, אף אחד להגיד, המלך הרום, לא, כי כל התגובות עם וי כחול, שים לב, התגובות התחלקו בין אנשים בלי וי כחול, שאמרו, מה זה השיר הגרוע הזה? לבין אנשים עם וי כחול ש... Oh my god, הם לא שמעו את זה בכלל. מדהימה, מטורפת, אני מביאה את הזכייה. בינתיים השיר הזה מתרסק בדירוגים, עכשיו העניין הוא כזה, העניין הוא כזה. נועה קירל... יש אמת בדבריו. נועה קירל מדהימה, והגיע לשיר פי אלף יותר טוב מהפח של זבל הזה. אוקיי, אני לא יודע למה שמו את החצי בן אדם חצי סוס. זה גרוע מאוד, זה שיר שלא נשמע טוב. אני שמעתי אותו פעם אחת ולא רציתי לשמוע אותו יותר לעולם. אני שקלתי לדחוף מקל אוזניים עמוק לאוזן כדי לשבור לעצמי את אור הטוב, כדי לא לשמוע בכלל שום דבר יותר, אחרי שמעתי את השיר הזה. אוי, אתה ממש לא אוהב אותו. מה זה אומר על נועה? כלום. זה אומר על אנשים שיצרו את השיר המתונף הזה, שזה שיר לא טוב. ואנחנו, יש לנו היסטוריה של שליחת אנשים לאירוויזיון עם שירי פח זבל, תראה את קובי מרימי, מה עשו לו מסכן? אורידי. קובי מתרסקי, מה זה היה השיר הזה? מה זה היה השיר הזה? הרגו אותו. הרגו אותו. נטה ברזילאי באה עם שיר שלה, מדהים, אבל חוץ ממנה, ומאז הבוניבי הבועבה, אנשים התרסקו באירוויזיון, כי הביאו 12 אלף כותבים שכתבו להם שיר, וכל אחד כנראה כתב עוד, כי זה הדבר הכי גרוע שמעתי בחיים שלי. אני, קודם כל אני קצת חולק עליך, על הקיצוניות. של החוסר האהבה ליוניקור, אני חושב שיש לו פוטנציאל, אבל עם זאת, אני מקבל מאוד את מה שאתה אומר לגבי העובדה שלא מפסיקים לרסק פה אומנים עם שירים פחות טובים לאירוויזיון. זה לא מגיע לאומן! אתה יודע מה הקטע? נו. אני חושב שתמיד שמים את ה... נהיה לי חם, אחי. שמים את הדגש תמיד על ה... באת עם חולצה של פודקאסט. כן, כן. שמים את הדגש על... את האוזניות? שצופה ביוטיוב. שמים את הדגש... לרוב על בחירת הזמר, בחירת הזמר, בחירת הזמר, בחירת הזמר, ואנשים לא מבינים שהאירוויזיון זה בכלל לא זמר, זה לא מעניין אם זאת נועה קירל או זמר שנבחר בכוכב הבא או באירוויזיון הבא או בכל תוכנית ריאליטי שממציאים בשביל לשלוח זמר לאירוויזיון. האירוויזיון הבא. יותר מעניין את המהות של השיר, את הערכים של השיר ואת הקצב שזה מביא איתו לאירוויזיון. בסוף האירוויזיון זה חגיגה של מוזיקה ולא מתארים שם את השיר. את הזמר, סליחה, זה לא מעניין מי הזמר. אני יכול להגיד לך שאני גבר סטרייט, אוקיי, מה זו מעולם, אני מזדהה כגבר סטרייט, סבבה, אוקיי, אתם מוזמנים להניח את המגדר שלי, להניח אותו בארון, יכול להיות שהוא הם, יכול להיות שהוא הן. אני, הוא, אוקיי, אני מזדהה כסטרייט. יש שירי אירוויזיון שהם מדהימים בעיניי, אחי, מדהימים בעיניי. אגב, מה זה קשור לזה שאתה סטרייט? כי אירוויזיון זה חגיגה של גייז. אין מה לעשות, זאת חגיגה, ומגיע להם, זה מדהים, שיקחו את זה, כי כל דבר שגייז עושים יותר טוב ממה שסטרייט עושים. אז כל הכבוד לכם, באמת כל הכבוד לכם. אז זאת חגיגה שלהם, הם עושים את זה הכי טוב, זה אירוע הכי נוצץ שיש, יש אווירה בתל אביב של טירוף, אני מת על זה, אוקיי? עכשיו, יש שירי אירוויזיון, אני לא חושב שיש שיר אירוויזיון של מדינת ישראל, שאני שומע באוטו, אין. טויה היה. אה? טויה היה שיר טוב. לא שומע אותו באוטו. אוקיי? כי אם אני שומע אותו באוטו, אני עוף מגשר. אז בוא. אוקיי. אני אגיד לך, יש שירים. היה את אופוריה. זוכרים את אופוריה? אופוריה!
זה אדם שורות אומרות. אז המרת של אופוריה. היא חוזרת עכשיו. חוזרת עכשיו. היא עושה קאמבק. אני מפחד מאוד מה שהשיר שלה יהיה, כי אני אהיה בצד שלה, שתדעו. אני אומר לכם. למה? לא בקטע אנטי-ציוני. פרסמו את השיר. אז אני אשמע אותו, לא שמעתי אותו. לא כזה שיר טוב. אופוריה, יש את פואגו של האימי קפריסין. תשמע, זה שיר הפצצה. תגיד מה שאתה רוצה. מחיאות כפיים. יש את סולדי. סולדי. הפגזת עולם. יש את האו של שיגת מדנסינג, גם של שוודיה, או את שיגת מדנסינג. תשמע, שירים הפגזה. למה אנחנו מביאים פחי זבל? זה לא פייר. אני חולק עליך, אחי. אני אומר לך שזה לא, אחי, זה לא פייר, נמאס לי. אני רוצה שפעם אחת מדינת ישראל תביא שיר הפגזת עולם. אגב, כשהשיר של האירוויזיון, הקליפ שיוצא לעומת השיר בביצוע הלייב, כן, יש לו הרבה שינויים. מותר לעשות את השינויים האלה, אז אם לא ישנו את הלחן, אז אומרים שהשיר, כמו שהוא יצא לקליפ, הולך להיות קצת שונה ממה שקורה בלייב, והם בונים על הלייב. זאת אומרת, הם מכינים משהו ללייב, וזה האסטרטגיה שפועלים בה באירוויזיון. זה כמו, אתה יודע, יש קבוצות כדורגל, למשל, שאחד עולה במערך הזה, אחד עולה במערך הזה, ויש את ההפתעות, אומרים, כך, אתה יודע, קראתי, כי אני אוהב לקרוא, חיפשתי מי עשה את הקליפ, כי לא נתנו לו קרדיט בפאקינג יוטיוב, למי שעשה את הקליפ, לא נתנו את הקרדיט, אז חיפשתי מי זה. זה לא פייר. כי הקליפ פשוט מטורף. אז אתה אומר נחכה ללייב ונחליט. אז זהו, אומרים שהאסטרטגיה שם בונה על הלייב. אוקיי. בונה על הלייב, וכן יש שם מלא טריקים. You want machine, you want to see me dance. יש כזה חלק של הדנס, של הריקוד, והקטע של השיתוף קהל עם השיר. אני חושב שיחליפו הכל חוץ מתנועה קירל. בוא נגיד את האמת. הכל תחליפו. אני חושב, קח איזשהו, מה שנקרא, תחזית קטנה. אוקיי. השיר בלייב יהיה שונה, ויביא מסר חדש לעומת מה שהשיר נראה בקליפ. והקליפ מעולה. הקליפ פשוט מעולה. הסיפור שם מעולה, השוטים מעולים, הקומפוזיציות מעולות, הארט שם מעולה, הכל שם מעולה. כי יש שירים טובים בישראל, יש מוזיקה טובה בישראל, יש מוזיקה מעולה בישראל. למה כשזה מגיע ללייבי החוצה, אנחנו תמיד מנסים להיות מוזרים ופחי זבל? לא מבין את זה. אבל בואו נמשיך. טוב. אולי צריך שגולדה יהיו הספונסרים של הדבר הזה. לא יודע, אולי. כי ברגע שיש פרסומת בעניין הזה, שיר הפגזה. ראית מה עשו עם טרנטולה ואורבניקה? לא. אוי. לא, לא ראיתי. כן? אז עדיף שאני לא אראה. אורבניקה! עזוב, עזוב, עזוב אותי, עזוב אותי. זה כזה... אני כועס, עזוב אותי. אני מסתכל על אגם בוחבוד ועל סטטיק, ונראה כאילו לקחו להם את הנשמה שם. אני מסתכל עליהם וכזה... אורבניקה! לא, זה טרנטולה וגחה. אחי, אם אתה רוצה לראות מישהו שלקחו לו את הנשמה, תראה את גיא זוארץ. גיא זוארץ, שאני מת עליו, אוקיי? זה בן אדם שאין לו נשמה יותר. נגמר, בין האח הגדול להישרדות, הוא פשוט... סקן. מוכנים? כן, נלחמים היום, אחד האנשים, במבה. אחד האנשים הכי מדהימים שהכרתי, הוא גיא זוהר. הוא איש מקסים ומדהים. אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. כן, אבל כן, תוכנות הריאליטי. הנשמה שלו על תבייש, יאללה. טוב, אחד, נושא שמלחיץ אותי. נו. מלחיץ אותי, קראתי את זה היום בבוקר, באיזה פוש כזה, או whatever. אוקיי. ואתה מכיר את זה שיש תיאוריות ספקולציות כאלה? ספקולציות, כן. שאתה אומר... הקבינט, יש שמועה שהוא מתכנס כבר 3 ימים, תחת תרפול תקשורתי. זאת אומרת, יש צו איסור פרסום למה הוא מתכנס, כבר 3 ימים. נו. אז אתה חי במדינת ישראל, אחי, זה ממש מלחיץ לך, הקבינט מתכנס, הקבינט מתכנס כל הזמן, אחי. לא בצורה הזאת. נו, בסדר, נו, אז מה יהיה? כל הקבינט. לא יודע מה יהיה, זה מלחיץ אותי. אחי, כל יום יש לך פה הפגנות, יש לך יום שיבושים פעם בשבוע, אחי. ברור שהקבינט יתכנס, אם הקבינט לא מתכנס. הקבינט מתכנס על כמה אנשים שנוסעים דגלים? אחי, כן. המצב במדינה לא טוב, בוא נגיד את זה בעדינות, בין אם אתה מהצד הזה של המפה או מהצד הזה של המפה, אף אחד לא מבסוט, אוקיי? אוקיי. זה לא משנה, אף אחד לא זה, אנחנו לא רוצים להגיע פה למצב של מלחמת אחים, ואנחנו קרובים לזה מתמיד, אוקיי? Mm-hmm. אז כן, אז צריך לשבת, הקודקודים צריכים לשבת ולהבין מה קורה פה, שלא נגיע למצב של, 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 של חס וחילה, חס ושלום, אני אומר, רצח פוליטי או רצח שמשהו, כי אני לא יודע אם אתם זוכרים, אני הייתי אז בכיתה א', התקופה במדינה הייתה לפני רצח רבין, אוקיי, היה מתח שהיה אפשר להרגיש אותו באוויר. אתה מרגיש אותו מתח? היה אפשר, לא ברמה הזאת, אוקיי, אבל יכול להיות, אז הייתי ילד ממש קטן, ואני זוכר את ההורים שלי מדברים וזה, היה מתח באוויר שהוא היה סמיך, של כאילו, משהו לא טוב הולך לקרות, אוקיי? אז אנחנו לא רוצים להגיע לזה. אוי ואבוי, נגיע לזה שוב, אוקיי? מכאן או מכאן, מזעזע, אנחנו לא, זה האחים שלנו, זה העם שלנו. בואו נראה מה קורה פה. ואם הקבינט צריך להתכנס, שיתכנסו גם חודשיים, ושלא יאכלו וגם לא ישתו, שיסגרו אותם בלי אוכל ושתייה, עד שיגיעו לפתרון. חלס עם זה, אחי. מה זה, זה, זה. אנחנו באמת מגיעים למצב שהוא legitimately מלחיץ, אחי.
לגמרי. זה כבר לא סבבה. אתה יודע, זה הזכיר לי משהו שאמרת, האחים שלנו, מהאחים שלנו, היה איזשהו רעיון אחרי הרצח בחווארה. שהם שרפו את הכפר שם? לא, אחרי שהם שרפו את הכפר, היה שם... אוקיי. אז היה איזה כתבת חדשות שאפו... עם הבחור עם הכיפה. הבחור עם הכיפה שצורח, שצורח על, על התקשורת, אתם אחים שלי, איך אתם לא מתביישים. כן, כן, כן. וזה... זה כאילו מצד אחד היה ביקורת מאוד מאוד קשה, מצד שני ראיתי בו תקווה. נקרא לי הלב. באיך שהוא דיבר לתקשורת, ואיך שהוא דיבר כאילו לחילונים שם, שהוא אמר להם, אני לא מבין אתכם, כאילו אתם מבינים שאתם אחים שלי? מבין שאנשים פה יצאו מהכפר ורצחו אח שלי, אתם מבינים שהם יצאו פה מהכפר ורצחו אח שלי, ואתם כאילו לא, מה קורה, אתם אחים שלי, למה אתם לא מגנים עליי? ובינתיים שם הפלסטינאים, אחי, זה היה מזעזע לראות את זה. מזעזע לראות את זה. זה קרה לי את הלב, אחי, לראות דבר כזה. אבל כן, אתה מבין שזה כאילו, אנחנו נמצאים במצב שהוא מגה נפיץ, והשם ישמור. כן. השם ישמור. זה מטור... אני ראיתי את זה וכאילו... אי אפשר היה שלא לאהוב אותו, אתה מבין מה אני אומר? כן, ברור. משתי הצדדים. אתה רואה בן אדם שמדבר מהלב, לא בא לנסח משהו, לא במפונפן, מדבר מדם ליבו, אחי, נקרא לו הנפש שאני, ואתה לא יכול להיות אדיש לדבר כזה. אני חושב שגם הכתב שם ראו שהוא לא אדיש. ראו שהוא, ראו, אי אפשר להיות אדיש לדבר כזה. אתה יכול בן אדם באמת חסר נשמה כדי להיות אדיש לכזה דבר. טוב. כן, עכשיו לנושא מטומטם ורדוד. נקווה שהקבינט סתם מתכנס. וזה משהו שגרתי. כן. טוב. מנושא מאוד רציני לנושא... מטומטם ורדוד, כמו שאנחנו אוהבים. מאיה קיי, העלתה תמונות. מאיה קיי. מאיה קיי. צנזרו אותה, כן. ואינסטגרם הוריד לה. עכשיו שים לב. אוקיי. אינסטגרם לא מוריד סתם, אלא אם כן יש דיווחים. ברור. זה אומר שמלא אנשים דיווחו. מלא נשים דיווחו. תן לי לחסוך לך. כן, תחסוך. תן לי לחסוך לך את המלא אנשים דיווחו. לנו, לעם הגברי, לא אכפת. תעשי מה שאת רוצה. למה אלה תמונה כזאת? בדיוק, אם אנחנו לא אוהבים, אנחנו לא נעקוב, אנחנו לא, אנחנו בטח שלא נדווח. אין גבר עם אינסטגרם שאי פעם דיווח בקטע של התמונה הזאת חשופה מדי. לא קיים גבר כזה, אוקיי? לגברים כאלה אין אינסטגרם. גבר עם אינסטגרם מעולם, אם כבר דיווח הפוך. מה זה כל הבגדים האלה? זה דיווחים של גברים. תבין מה אני אומר? עכשיו, חורף. מעולם גבר לא דיווח על אובר חשיפה של בחורה. תמיד! מאז שחר האינסטגרם, תמיד אלה נשים, תמיד נשים מרסקות נשים אחרות, תמיד נשים רואות עדן בן זקן ומתרסקות עליה, רואות בחורות בביקיני, מתרסקות עליה, בר רפאלי, נטע אלחמיסטר, כולם אחי, מתרסקות על אבא אבא שלהם, והנה מאיה קיי העלתה תמונה, מי אתה חושב דיווח? אם לא... נשות ישראל היקרות, איך היא מעלה את זה? יש פה ילדים באפליקציה, שפרה, די, תמחקי את האינסטגרם, את כנראה לא מבינה את הקונספט פה. זה אך, אני שם כליה, שם כליה, שכל הדיווחים באינסטגרם זה אך ורק נשים. איך אני איתך? אך ורק נשים. אני מסכים. תודה רבה. השנאה היוקדת, אחי, היא גומרת לי את הנשמה, אני לא מבין מה הקטע. טוב. אני לא מבין מה הקטע. תניחו לילדה הזאת. תעזבו אותה בשקט. Let's the boob free, מה שנקרא. Free the boob. טוב, מתן, הגענו לפינה ש... אנחנו חכים עם זה, כי אני לא הכנתי, אני לא הכנתי. מה זה לא הכנת? לא הכנתי, אחי. אין לא הכנת, תספר. מה לספר, אחי? יש ביקוש, רוצים סיפור אבא. אחי, זה לא כל פרק. אחי, רוצים סיפור אבא. לא, אני צריך לחשוב על סיפור. אז תחשוב ותגיד. סבבה, בוא נמשיך בינתיים. לא, אתה מבטיח שאתה תחשוב? אני אחשוב. זה נכנס גם בנושאים של מאזינים. אין בעיה, אני אחשוב ונראה מה. סיפור קטן. אחי, שפה, עזוב, זה סיפורים, אחי, הסיפורים. אתה שומר אותם לסטנדאפ? אני שומר אותם, לא, בסטנדאפ זה, אבל אני שומר אותם, אני רוצה לחשוב על לנסח את זה כמו שצריך. הבנתי. כן. רוצה לבנות את זה. כי אבא שלי כעס עליי. כן. הנה, סיפור אבא, עדכון. אוקיי. אבא שלי מתקשר אליי, מה קורה, בסדר? תגיד לי, אתה דפוק. אתה דפוק. אמרתי לו, מה קרה, מה עשיתי? אמא שלך צריכה להראות לי סרטון שאתה העלית עליי? תגיד לי, אתה סתום. אמרתי לו, בסדר, אבא, אל תדאג, זה כולה 200 אלף צפיות ביוטיוב. זה כמה? אוקיי. הוא נגנב מזה. אמרתי לו, מי מכיר את הסיפור הזה? כולה 200 אלף איש ראו את זה. אתה ואח שלך, דוד, אתם שתי דפוקים. אחרי זה הולכים, מלכלכים עליי, ואני לא יכול להגן על עצמי.
אוי, אופה. כפר על אבא שלי. ואז קבענו לשישי קפה. כן, כן. תבוא ייצוגים, המשבצות. אני בא עם החולצה בכותרת. אוי, מעולה. טוב, אז יש לנו סיפור הבא. כן, אני מת על זה. יש לנו עדכון הבא. חולה על זה שהוא מתחיל שיחה ב... תם מטומטם. ככה בשביל מתחיל שיחות בטלפון. אוקיי. טוב, הגענו לנה... אתה תבחר את הנושאים, כי יש פה מלא דברים שאתה מלא נושאים, מלא נושאים, מלא נושאים. זאת קייסי? אומייגאד. היי. מה, אני... מה שלומך? זה הופך להיות החוצה, הפודקאסט. יש פה את קייסי מישרדות בחוץ, כאילו הכל טוב. כן, קייסי עושה פודקאסט עם ליאל. היא מתארחת בפודקאסט של ליאל? כן. יושבת פה, שותה קפה, כאילו בעלן אהלן, מגניב. אוקיי, סבבה קייסי, איזה כיף. מה את אומרת על השערה עם מאיה? אני הגבתי בפוסט של ערן סוויסה. הגבת בפוסט של ערן סוויסה? קייסי הגיבה בפוסט של ערן סוויסה על הבלגן עם מאיה קיי. אני בדרך כלל לא מגיבה על הדברים האלה, אבל כאילו, נשמות, שחררו את הילדה. הנה! הנה! המילים שלי! הנה אישה חזקה, חברים! הנה אישה חזקה! תודה רבה. שלא מפחדת, אישה חזקה! היא אמרה שחררו את הילדה, זה בדיוק מה שאני אמרתי. לוזריות. אוקיי, בוא נמשיך. לא, אני התרגשתי לשנייה, אל תתייחסו אליי. אוקיי, סליחה. טוב, אז הגענו לנושאים שאתם כתבתם לנו בכל יום ראשון בעמוד האינסטגרם של עוד יותר. נבחר, יש פה מלא, שימו לב, מלא נושאים. אני אתעלם מחלקכם. הוא הרים את הדף פשוט, ולמי שביוטיוב. כן. כי אני שמעתי את הפודקאסט של גל זהבי, ויש הרבה דברים שהוא כזה, וקרה לי בדיוק כזה, וכזה, אחי, מי שלא רואה את זה, לא יודע מה אתה עושה. אז חשוב לקריין. אז אתם מוזמנים גם לצפות בנו ביוטיוב, גם בערוץ שנקרא... אגב, אני נראה מעולה מוגזם היום. אז כאילו מי שלא צופה בפרק, מפספס עולם. אני יודע שיש לי קול רדיופוני והכל טוב, ואני שאומר לי, מה? מפקול הזה, יש לך קול בדיוק לרדיו? מה נסגר? את הפרק 99? תודה רבה. אבל וואו, אני היום הפצצתי. קמתי מהמיטה, עליתי לאוטו, ופשוט כל זה קרה בפקק. טוב. רוצים לשמוע את דעתנו על זוגיות בגיל צעיר. אוקיי. אני אגיד לכם את דעתי על זוגיות בגיל צעיר. כן. דעתי היא שלהעביר ביקורת על זוגיות כזוג צעיר, mm-hmm. זה כמו לספר למישהו שמתישהו הוא ימות. אתה מבין מה אני אומר? אוקיי. אני אסביר לך. אוקיי, אוקיי. זוגיות אוקיי, בגיל אוקיי. צעיר זה דבר מאוד מאוד חיובי. אבל הסיכוי שהזוגיות והאהבה הראשונה היא תלווה אותך לאורך כל הזמן, mm-hmm. הוא... סיכוי נמוך. הוא סיכוי נמוך, נכון. כי תוך כדי עם השנים אתה... אתה מה שנקרא בונה אופי ומשנה את הדעות שלך וכל הדברים, ויכול להיות שמה שהיה נכון לגיל 16 לא מתאים לך לגיל 24 ו-25, בדרך כלל גילה שאתה כבר חושב על חתונה ואתה... בדיוק. אז דעתי על זוגיות בגיל צעיר שזה מדהים, וזה טוב לאהוב וטוב לפתח זוגיות בגיל צעיר, וטוב להתנסות, אבל להיכנס לזה בראש הכל. אי אפשר, אתה בן 18, אתה שום דבר לא שקול, שום דבר לא שקול. טוב, אני רואה חבר'ה צעירים בהופעות שלי, זוגות, אתה יודע, של כאילו 17-18 כזה, שושבים בהופעה כזה מחובקים, אני כזה, לא יודעים שהאהבה מתה, איזה עצוב. אתה מבין? הם לא, הם כזה, אנחנו נהיה ביחד הנצח. שרדו את הצבא קודם, יהיה מתוקים. אבל בסדר, זה חלק מהעניין, אתה צריך להתרסק, באמת. אתה צריך שהלב שלך יתנפץ. כדי להגיע לזה... לך נשבר על הלב הפעם? לא, בכלל לא, אני מדבר ככה בתור בנאדם שלא נשבר לו הלב הפעם. תקשיב טוב, זה אני ועדל. שנינו, נשברנו הלב בערך באותו רמה. לא, ברור, אחי, הלב שלך מתנפץ, ואז אתה מתבגר, זה חלק מהעניין, זה חלק מהטקס בגרות שלך, אין מה לעשות. יש פה שאלה מצחיקה למתן, כמה היית מדרג את עצמך במצחיקות מ-1 עד 17, ש-1 זה דור איתך ו-17 זה שחר חסון? איזה אנשים רעים, איזה אנשים רעים, מ-1 עד 17, 85. איזה שאלה שלא שואלים, נרקיסיסט. תוך כמה זמן נראה לכם שתמצאו את הפודקאסט? מיצינו? אני חושב שהפודקאסט ייגמר ברגע שיפסיקו להיות לנו דעות על דברים. מה שאומר, שהוא לא ייגמר לעולם. קרן, תביא לפה את הילדים. תראו איך אימא עובדת. איך אימא, אתם יודעים מה אני רפואיניתי פה? מתי יש פה שאלה, אם לא הייתה לנו אפשרות לעשות את הווילה, אם לא היינו בוחרים לא לעשות? אם הייתה אפשרות לא לעשות את הווילה, הייתם בוחרים לא לעשות אותה. אני חושב שהייתי עושה. הייתי עושה. זה משהו שהייתי צריך לעבור. בדיעבד כולנו חכמים גדולים. לא, הייתה לי אפשרות. בחרתי לעשות את הווילה. ברור, גם אני בחרתי. שר שאל אותי ואמר לי אחי, ואמרתי לו, כן, אני איתך, בטח, זה לא היה, אף אחד לא הכריח אותי, תפסתי בצבא, אמר לי, תעשה את זה. תבין, ברור, בוודאי שבחרנו. טקס פרסי האוסקר.
חבר'ה, אין לי מושג מתי הוא קורה. אז הסרט, הכל בכל מקום, כל הזמן, כולם נגד כולם, נכון, הסרט הזה, שהוא הכל זה, זכה בכל האוסקרים נראה לי, פחות או יותר, בשבע פרסי אוסקר. הוא זכה שחקן המשנה הטוב ביותר, שחקן זה הטוב ביותר, הבן אדם הטוב ביותר, האישה הטובה ביותר, הטוקסידו הטוב ביותר, הם זכו בהכל. אוקיי, כל כמה זמן יש סרט כזה, שזוכה... הטוקסידו זה של בלק פנטר. נכון, ההלבשה הטובה ביותר הייתה הפנטר השחור, שזכו בהלבשה זה, בטקס האוסקר, כאילו פרס האוסקר על ההלבשה הכי טובה, שזה די מעליב. למה? כאילו, אתה בא עם תוכן, וזה משהו כזה, התלבשת נורא יפה. לא נכון, אני רוצה לתקן אותך. אוקיי. שאנחנו תמיד נותנים קרדיט לכל התפקידים על הסט. חד משמעי. התפקיד המלבישה והארט. לא, הארט בוואקנדה פוראבר, בפנתר השחור החדש, הוא מטורף, אחי. בא לי להתלבש ככה ביום יום, אם הייתי יכול. אבל זה מדהים. אז כן, אז הכל בכל מקום כל הזמן, נכון? זה השם של הסרט? זכה בשבעה פרסי אוסקר, זכה גם ברנדון, איך קוראים לו? ברנדון פרייזן. ברנדון פרייזר, הלא הוא טרזן האגדי, אחי, שהיה לו בלגן ושמין נורא ועשו לו באמת איש מתוק שאכל את הוליווד כמו מסעית לפנים, ועכשיו עשה את הקאמבק שלו עם הסרט הלוויתן, נכון? וזכה בו באוסקר, שזה רגע מאוד מרגש. אז למי שאכפת מהדברים האלה, שזה אני, זה נורא ריגש אותי. לא נשארתי ער לראות טקס פרסי האוסקר, אבל אתה יודע, ראיתי את התקציר, שזה כבר משהו. יש פה נושא שכתוב, אני אקריא אותו איכשהו. למה הרבה מפורסמים התייחסו לפיגוע בתל אביב, אבל לא מתייחסים לפיגוע בירושלים? אני חושב שזו שאלה שהיא קצת מטריסה, וזאת הבעיה שלנו במדינה. כן, כן. אין מה לשאול את זה. מפורסמים רבים התייחסו לפיגוע בתל אביב, כי בת זוג של אחד מהקורבנות, חלק מהם, והם מרגישים שייכות, וזה לא שאין התייחסות לפיגועים בירושלים, אני לא חושב שהמפורסמים והסלב בישראל דווקא ממש לא מתעלמים מהדבר הזה, ונכון, יש דברים שהם יותר נוגעים לגבי בני אדם, והם בוחרים לשתף את זה, ויש דברים שבוחרים פחות לשתף, אני לא חושב שמישהו מעביר על סדר היום את הפיגועים, ולכולם זה נוגע, כולנו עם ישראל, נכון. כולנו עם אחד. ואגב, יש דברים שהמפורסמים בישראל שלא התייחסו אליהם. כן. שיסתמו את הפה, לפעמים. זה גם בסדר. אוקיי? זה גם, די, יש דברים שאתה רואה אנשים מגיבים עליהם. דעתי על אף אחד לא שאל לדעתי חיים. תסתמי את הפה. אין לך מושג. אתה, סתום את הפה גם. אין לך מושג. כאילו, כל כך, אני לא מבין את הצורך ולחפש דעות של סלבס. אוקיי? אני יכול להבין את זה, כי זה כאילו זה בעניין שהוא חשוב, ויש לו חשיפה, ומכירים אותו, אז לשמוע את דעתו כנה על דברים. אבל אני מצטער לנפץ לכם את הבועה, ב-90% מהפעמים, אתם לא רוצים לשמוע את הדעה של הבן אדם הזה. הוא טיפש מטומטם. אז כאילו, אז אל תחפשו את הדעה של סלב. לא, גם הוא לא כתב, אם הוא היה כתב חדשות, הייתי שמח לשמוע את הדעה שלו, כי זה העבודה שלו. כל מיני פליטי ריאליטי שכאילו, אתה יודע, מה שאני חושב, לאף אחד לא אכפת חיים. תודה. בוא נמשיך. רק נאחל החלמה מהירה לשני הפצועים, לאור ולדי-ג'יי המתוק, שכחתי את שמו. נכון, שמחתי גם... שחברים שלו התגייסו ו... 70 די-ג'יים. 70 די-ג'יים התגייסו. נראה לי נועה, אני לא... אור בן נטלי ו... רותם בן מזל. רותם בן מזל התפלל לרפואתם השלמה, חבר'ה, ואני לא חושב... בוא לא נשחק במשחק המניפולציות, למה לזה אכפת יותר מזה... אכפת לכולם מהכל. אכפת לכולם מהכל. שזה יותר קרוב אליך וזה פוגע באחד מזה, אז אין מה לעשות. ואגב, זאת לא צביעות, זאת היא... זו סעת המציאות. זו אנושיות, אין מה לעשות, חבר'ה, בוא לא נשחק בקרב איזה פיגוע היה גרוע יותר. בסדר? זה כאילו... זה נוראי. זה מכניס אותנו לפינות אפלות ומזעזעות. זה פינות שאנחנו לא רוצים להיכנס. זה אלה פינות ספציפית שאנחנו מעדיפים לא להיכנס אליהם. בוא נמשיך. טוב, ניקח שתי נשימות, ונשאל אותך מתן, למה עדיין לא קיבלת ויכחול? מה אכפת לי? מה אכפת לי? לא יודע, זו שאלה. זה כאילו, גם אבי כחול שקיבלתי בטיק טוק היה כזה, אוקיי. אוקיי. אתה רוצה אבי כחול? זהו, לא כזה, אבי כחול, עכשיו יש אישור לזה שאני בן אדם בעולם. לא, די להיות מביכים. גם האינסטגרם הודיעו שהם הולכים למכור את אבי כחול. עכשיו זה הולך לעלות $12 בחודש, אז כאילו מה, איזה מביך, סופר מביך, אנשים אבי כחול, מה זה אומר עליך שיש לך אבי כחול? שום, כלום ושום דבר, אחי. ואנשים גם זה חשוב להם יותר ממני. מתן, אתה עושה משהו כדי לקבל אבי כחול? לא. לא אכפת לי, מה זה מעניין אותי בכלל? טוב, נעבור ישירות לפינת הערמות, יש פה המון המון... לא, אבל יש נושאים, אחי, מה? אתה רוצה עוד? תן לי עוד איזה שתיים, מה זה התנהגות הזאת? טוב, בכיף, בשמחה. מה לינוי אשרם עושה עכשיו?
אין לי מושג. קמפיינים, אני חושב. קמפיינים, כן, קמפיינים, והיא לומדת סוג של... היא לומדת, נכון, היא הלכה ללמוד. יוגה או משהו כזה, לא? היא הלכת ללמד. פילאטיס, משהו בספורט. מורה מדריכת ספורט. היא לומדת. מדהימה, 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 ובקרוב בהישרדות. אנחנו יודעים שזה מגיע, אנחנו יודעים שזה מגיע, הרי לינוי אשרן תהיה בהישרדות, נכון? כולנו סגורים על זה? אוקיי. כן, כן. ברור שכן, אין מה לעשות. חד משמעית, זה אפילו לא תחזיר, אני אומר את זה בוודאות מוחלטת, אני לא צריך לעצום את העיניים, לא צריך כלום, לינוי אשרם תהיה בהישרדות. אוקיי, נו. איזה טעם אתה הכי אוהב בגלידה? סנוסים. אה, אוקיי. אתה גם בוער בי להביא נוסים, אני אומר לך סנוסים. כן, אז בוא אני אשאל אותך דבר כזה. אוקיי. רז. כן, שאלתי. רזי. כן. בזזי. כן. בוא אני אשאל אותך שאלה כזאת, אחי. כן, שאלתי, אחי. מה קורה? לא, סתם, אני צוחק. בסופו של דבר, אנחנו צריכים לסיים, אבל אני אגיד לך דבר כזה. מה דעתך? כן. אבל דעתך הכנה. אוקיי. הכנה, אוקיי? אוקיי. על הריאליטי החדש עכשיו שהולך להגיע. איזה אהבה חדשה? לא, אהבה חדשה הוא ריאליטי ישן יחסית. זה ריאליטי עוד מתגיע. עונה שלישית. כל התוכניות ריאליטי שעומדות להגיע עכשיו לישראל, הולכות להגיע המון תוכניות ריאליטי עכשיו. אוקיי. מלא פורמטים מחול. הולך להגיע עד... כי אין מספיק ריאליטי בארץ. הטרייטוס הזה, פסקורד. כן. כל מיני כאלה של חידות, אסקייפ רומים, סטייל ריאליטי. ובתור אחד שמכיר את התעשייה במאחורה שלה, בקישקה. אני אגיד לך מה אני חושב על תוכניות הריאליטי. אהבת מילה קישקה? אני אגיד לך מה אני חושב על תוכניות הריאליטי. אוקיי. בתקווה שאף פליט. הנה, דעה אמיתית של רז על תוכניות ריאליטי, בבקשה. בתקווה שאף פליט ריאליטי פה באולפן לא יעלה. תחסו לקייסי את האוזניים. סתם, סתם. אגב, אני מעריץ אותה, הייתי שם בהישרדות, זה הדבר הכי קשה. כן, רז היה, נכון, רז היה. לעבור בחיים. ראיתי אותם חוזרים אליי. הוא היה בווילה. מהשאול, הייתי בווילה. חזרו אליי מהשאול כזה רעבים. אל תאכל את זה מהר מדי, אסור לך. לאט לאט. כן, כן. דעתי על תוכניות הריאליטי. אוקיי. תוכניות ריאליטי, שים לב, זה הולך לתעתע בכם. קדימה. תוכניות ריאליטי הם דבר טוב, מגניב ומצחיק כאחד. אוקיי. אוקיי? הן צריכות להיות, יש המון המון הדבר הזה, בא לך לפעמים לשים את המוח הלול ולראות משהו שהוא מבדר אותך, ואנשים נהנים בו עם אפשרות לפרס, בסוף אנשים בוחרים ללכת לשם. נכון. יש סיבה. נכון. מה שעושים עם תוכניות ריאליטי בישראל זה עוול, כי לוקחים תוכנית ריאליטי ופשוט שוברים לה את הצורה. נכון. לא מפסיקים להכניס למפרסמים שרק שולטים בתוכן והורסים את התוכן. הדבר שהכי מצחיקתי בעולם. בימאים שוואלה, בוא שנייה תחשוב מה אתה עושה ואיך זה נראה בחוץ, מריחת עונה שכאילו, וואו, לקחתם תוכנית שאמורה להיות 10 פרקים, שזה הקטע שלה, זה הפורמט שנכתב בחול, ועשיתם מנה 999 פרקים. בהצלחה עם זה, כל מה שאתם עושים זה נזק לעצמכם, כי מתישהו אתם פוגעים בכלל בכל תרבות הצריכה של ריאליטי, ובסוף לא יישאר לכם לא גם אחוז רייטינג, ואז מה שאתם תצטרכו לעשות, זה מה שקשת נוהגים לעשות עכשיו, וזה באמת ליצור תכנים שמסדרות. כן. אגב, שבסוף קופה ראשית באה וצוחקת על כולכם. אם יש משהו שאני הכי אוהב בעולם, זה את הפרסומים בהישרדות. חולה על זה. חולה על זה. אנשים לא אכלו שבוע וחצי, למה אתם הכי מתגעגעים? והם כזה, אוכל, בבקשה, בבקשה, אוכל, אני אכלתי קוקוס עכשיו חודש. למה אתם הכי מתגעגעים בארץ? ואז הוא מרים את הסלסלה למשחת שיניים של קולגייט. לא. אגב, אפרופו זה, אפרופו זה, אפרופו, קייסי שבאולפן, אני ראיתי איזשהו, אני לא רואה הישרדות, כאילו, וזה, אבל אני ראיתי את הפרסום הכי גדול בעולם. יש צמיד חיים, יש דבר כזה שנקרא צמיד חיים, ואילית קיבלה צ'יפס, וגיא זוארץ כזה מופתע כזה, שואל את קייסי, את מוכנה להחליף את צמיד החיים תמורת כמה צ'יפס עליך? והיא כזה, ברור, מה אתה אבל? מה יש לך? אני מחליפה את דודה שלי בשביל הצ'יפס. וזה היה ענק, הרחתי אותך מאוד על הדבר הזה. אני מת על הפרסומים, זה הכי מצחיקתי בעולם. והם גם, הקטע שהכי מטריד אותי זה לחשוב שהם צריכים לשחק את המתלהבים מזה גם. שהם צריכים כזה, אומייגאד, חילה גולמית! זה כל מה שחסר לי פה באי! ואז כל מיני קאטים לטסטות של, אני מתקלחת בתחינה גולמית. כאילו, אתם לא יודעים את זה עליי, כי לא סיפרתי את זה, אבל אני כאילו מצחצחת שיניים בתחינה גולמית, וזה שהביאו תחינה גולמית עכשיו לאי בשלב הזה של המשחק, רק אומר שכהן, אין לדעת לאן המשחק, ואתה שם בבית אומר, זה פאקי תחינה גולמית, מה קורה כאן? למה זה הפך לאישיו בכלל? אני לא מבין מה קורה. אני מת על זה, זה הכי מצחיק אותי בעולם, זה הכי מצחיק אותי בעולם, נשבע, נשבע. טוב. זה היה מעולה, ונעבור לפינת הערמות. פינת הערמות, חבר'ה. איך אפשר שלא לחזור על זה בפעם ה-19, אחרת הוא...
אחרת הוא כנראה יכעס עלינו נורא. גל זהבי. גל זהבי. גל זהבי, היקר שלנו, ורותם וינשטוק, שטרם נכנסה... פיינשטוק. טרם נכנסה לחבורה, אז רותם, יש לך הרבה עבודה, אני מבקש. וואי. יש פה קליקה מאוד מצומצמת. כן. רותם, בואי. אתם רוצים ספוילר? בטח שאנחנו רוצים ספוילר. לא יודעים איזה ספוילר. מה ספוילר? כבר הפודקאסט שלהם עלה. קייסי ורותם כאילו בסטיז. באמת? קייסי ורותם בסטיז? אשכרה. בונה, הכל פה בעוד יותר זה פאקינג... עולם קטן. ויטמין פי, אה? הכל פרוטקציות. כל הכבוד. ומה שאתם לא יודעים על רותם וקייסי זה שליאל היא בדודה שלהם. ובגלל זה קייסי היא הפודקאסט של ליאל, כי רותם דחפה אותה... טוב, כן. הפודקאסט נקרא יוצרי הדור. עלה הפרק הראשון ממש אתמול. וזה פרק מעולה. אפה לי שעה, אני חייב להגיד. שאפה לי שעה. אני אמרתי, אני אשמע את 10 דקות הראשונות, גם בשביל גל וגם בשביל... רגע, עכשיו... אתה יודע, להגיד כאילו, בטח, שמעתי, כי הוא מתקשר אליי הרי. אם אחד מאיתנו עכשיו... הוא הכי אגרסיבי בעולם. מתן, אתה לא חושב על זה? מה? אתה לא חושב שנייה על עצמנו? נו. אם אחד מאיתנו לא מרגיש טוב, את מי מקפיצים? את קייסי. הרי כולם פה, הכל בסדר, אז מה הבעיה? טוב, אז על הדרך, כי אין לנו ברירה, ונרים גם לליאל, שהולך להיות פרק מדהים עם קייסי. וואי, בונה, אנחנו... טוב שם דיברנו עם קייסי כל הפרק, יפה. וכנראה שרפנו לה את כל התכנים. מסתבר שהפרק שלנו הוא גם עם קייסי. לא ידענו את זה, אבל כן. וזהו, מתן, בא לך לתת לנו תחזית או ש... אני אמרתי את התחזית שלי. נכון. אני אמרתי את התחזית. I said what I said. טוב, אז אתם מוזמנים לשמוע אותנו בכל שבוע, הפודקאסט עולה בחמישי, הוא מוקלט ברביעי, אז כל מי שרוצה לשלוח לנו נושאים, אתם מוזמנים גם למתן וגם אליי, וגם בעוד יותר ביום ראשון, כאשר עולים הסטורים, יש ממש תיבת מידע, אתם מוזמנים להזין שם את המידע, אתם מוזמנים לשמוע אותנו בספוטיפיי, אפל פודקאסט, גוגל פודקאסט, כל הפודקאסטים האפשריים, לצפות בנו ביוטיוב, ושימו לב לשטנץ, אתם מוזמנים לצפות בנו גם בעוד יותר פלוס. שזה בספוטיפיי. שזה בעצם ספוטיפיי, אבל אפשר לראות אותנו, ובכל הקטעים הקצרים המוצלחים בטיקטוק, זה אנחנו. אוהבים אתכם מלא, תודה רבה לכולם, תודה רבה לקייסי, שהתארחה בפודקאסט בידן. תודה רבה לליאל, שהזמין את קייסי. תודה רבה לליאל. אוהבים אתכם המון, חבר'ה. עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.